נסכם בקצרה את השיחה בליקוטסיחס חלק י"ד בוי א' עמוד 34. השיחה דנה בדין היתר מלאכת אוכל נפש ביום טוב. מה שהתורה התירה לנו מלאכת אוכל נפש ביום טוב, האם המלאכות הללו אסורות מצד עצמם, מצד מה שהתורה אומרת כל מלאכה לא יעשה בהם? וזה שהתורה התירה את המלאכות האלו, זה התורה מנמקת טעם לדבר, מכיוון שזה צורך אוכל נפש, לכן מתירים את המלאכות הללו. זה צד אחד לבאר את הדבר. בצד שני לבאר את הדברים, כמו שכותב הרמב"ן, שמלכתחילה מלאכת אוכל נפש לא הייתה בכלל האיסור. הפסוק אומר, אך אשר יאכל אוכל נפש, כלומר, רק מלאכת עבודה אסורה ולא מלאכת הנאה. מה נפקמינה? האם מלאכת אוכל נפש אסורה ואותרה, או שמלאכת אוכל נפש לא נאסרה לגמרי? בלשון הראשונים, האם טעם ההיתר לאכילת אוכל נפש זה טעם או שזה סימן? כלומר, יש כאן נימוק מדוע מתירים, מכיוון שזה אוכל נפש, אבל בכלל זה גם זה אסור, או שהתורה נותנת סימן ואומרת המלאכות הללו בכלל לא היו בגדר האיסור. ההשלכה המעשית היא האדם שמתענה ביום טוב. אם כל הסיבה להיתר מלאכת אוכל נפש, בגלל שהוא צריך לאכול, אדם שמתענה יהיה אסור לו לעשות מלאכת אוכל נפש. אבל אם האיסור, התורה אומרת שאסור רק מלאכת עבודה, והיא מתירה באופן גורף מלאכת אוכל נפש, כי מלאכות אלו לא היו בכלל האיסור לכתחילה, התורה בכלל לא אומרת שגדר יום טוב זה לשמור על מלאכת אוכל נפש, ודאי שגם אדם שמתענה, מכיוון שיום טוב לא נאסר בו לכתחילה מלאכת אוכל נפש, יהיה האדם הזה מדאורייתא על כל פנים מותר במלאכה. לכאורה אפשר לתלות את זה במחלוקת של בית הלל ובית שמאי, בדין הוצאה ביום טוב, האם מותר להוציא קטן, לולה וכדומה, לרשות הרבים. בית שמאי אוסרים ובית הלל מתירים. בית שמאי אוסרים כי הם אומרים, אסור זה לא לצורך אוכל נפש. בית הלל מתירים ואומרים, מתוך שהוצרה לצורך אוכל נפש, הותר גם שלא לצורך אוכל נפש. לכאורה הנקודה הזאת של המחלוקת של בית הלל ובית שמאי, זה לכאורה שני הצדדים, האם זה מותר בעצם, או שזה מותר רק לצורך וטעם ונימוק של אוכל נפש. רש"י ותוספות חולקים בדברי בית הלל שאמרו, מתוך שהותרה לצורך, הותרה שלא לצורך. רש"י אומר שמה שהותר שלא לצורך מדאורייתא, שלא לצורך לגמרי. אחרי שזה הותר, אז אפילו אם אתה לא צריך כלום לשום עניין, מותר לך. תוספות אומר שצריך שיהיה קצת צורך היום. אפילו לא צורך אוכל נפש, אבל קצת צורך צריך שיהיה כן. לכאורה, אם המלאכות הללו מותרים מלכתחילה, כפי שהבנו בדעת הרמב"ן, מדוע תוספות אומר שבדעת בית הלל צריך שיהיה קצת צורך היום? אם המלאכות הללו לכתחילה, התורה לא דיברה עליהם, כי על מלאכת אוכל נפש התורה לא דיברה, אז מדוע צריך שיהיה קצת יותר? אי אפשר לומר שתוספות צובר שהתורה מנמקת סיבה, כי אם התורה מנמקת סיבה וזה טעם, היה צריך להתיר רק אם זה צורך אוכל נפש. והרי ברור שמותר גם שלא לצורך אוכל נפש, זה דעת בית הלל. אז מדוע צריך אבל צורך קצת בדבר? אפשר לבאר את זה באופן ראשון, שהתורה באמת מתירה את המלאכות האלו בעצם, כי התורה אומרת, מלאכת הנאה במהות זה מלאכה שהתורה מתירה את זה. לא זקוקים כאן לכוונה של האדם. אחרי שהתורה אומרת מלאכת עבודה ולא מלאכת הנאה, אם כן, המלאכות הללו בעצם הן מלאכות שמותרות. תוספות אבל אומר שמה שהתורה מתירה את מלאכת אוכל נפש, נכון, זה מלאכה שהיא שונה במהותה ממלאכת עבודה. אמת. אבל זה גופה, מה גורם שהמלאכה הזאת תהיה שונה ממלאכת עבודה? הכוונה והמטרה של האדם. אם יש כוונה ומטרה של האדם, התורה הפקיעה את זה ממלאכת עבודה. אבל צריך שיהיה כוונה של האדם שהוא צריך איזה צורך קצת. כלומר, תוספות ורש"י חולקים
מה מפקיע את העניין ממלאכת עבודה? לפי דעת רשי, עצם הדבר שהמלאכות הללו הן מלאכות הנאה, גמרנו, התורה התירה אותם בעצם. לפי תוספות, זה לא מספיק שהמלאכות. צריך שהאדם יעשה איזה עם כוונה שהוא צריך איזה קצת, ברגע שאדם צריך איזה קצת, אז הוא מפקיע את המלאכה הזאת, מלאכת עבודה, ואז זה נהפך למלאכת הנאה. אז תלוי באדם, זה לא תלוי בגדר המהות של הדברים. ככה אפשר להסביר במהלך הראשון. לרב אומר שאפשר לדחות את זה ולומר, גם לפי דעת תוספות, שבעצם זה שמתירים אוכל נפש זה לא היתר מעיקרה, אלא גם מה שמתירים מלאכת אוכל נפש זה רק בגלל טעם ולא בגלל גדר העניין. זאת אומרת שלדעת התוספות המלאכות הללו אסורות מצד עצמם. גם מלאכת אוכל נפש אסורה מצד עצמה. ושהתורה מתירה את זה, היא מתירה באופן גורף. התורה לא דוחה, לא אומרת שלצורך אוכל נפש דוחים את האיסור. ברגע שיש אוכל נפש, אז מתירים באופן גורף לגמרי. אם יש איזה צורך של אוכל נפש, כלומר, אם יש כאן את טעם היתר, ברגע שיש את טעם היתר שזה אוכל נפש, אז מתירים לגמרי. כמו שבמלאכת אוכל נפש, גם אם הוא זקוק רק לכזית של הבהמה, מתירים לו לשחוט את כל הבהמה, אם מתירים לו יש כבר איזה צורך מסוים לאדם, אז היתר הוא לגמרי. לכן תוספות אומרים בדעת בית הלל, זה הותר מתי שיש קצת צורך. כי יש כאן נימוק למה מתירים, מכיוון שזה אוכל נפש, זה לא סימן, זה נימוק, אבל ברגע שהנימוק הזה נמצא, היתר הוא יותר גורף לגמרי עד הסוף. אדמור הזקן ככה משמע מדבריו. אדמור הזקן בהתחלה אומר שהדברים הללו אסורים לכתחילה. הוא אומר, המלאכות הללו אסורים. אחרי שהוא אומר שהמלאכות הללו אסורים, אדמור הזקן אומר שמתירים את המלאכות הללו בגלל הנימוק. זאת אומרת, הכל היה בכלל האיסור. יש כאן איסור מוחלט. ואחרי שיש איסור מוחלט, התורה מתירה. וזה רואים בזה בפירוש בפרשתנו. התורה בהתחלה אומרת, ביום הראשון כל מלאכה לא יעשה. כלומר, כל מלאכה גם מלאכת אוכל נפש. זה בכלל האיסור. אך אשר יאכל התורה מתירה. אם התורה הייתה רוצה לומר שלכתחילה המלאכות הללו לא בגדר האיסור, התורה הייתה אומרת בפרשתנו לכתחילה מלאכת עבודה, והיינו מדייקים מלאכת עבודה ולא מלאכת הנאה. מזה שהתורה בפרשתנו בהתחלה אומרת כל מלאכה לא יעשה, ורק אחר כך אומרת אך, מזה מובן שגם מלאכת אוכל נפש הייתה בכלל האיסור. והתורה התירה איזה מטעם של אוכל נפש, וברגע שהתורה מתירה מטעם של אוכל נפש, היא מתירה באופן גורף, שאז אפילו אם יש טיפת הנאה מותר לדעת התוספות, ולדעת רשי התורה מתירה איזה בגלל עצם וגדר, שזה מלאכת הנאה זה מותר. מסיים הרבה בהוראה נפלאה. בעצם מלאכת אוכל נפש הייתה אסורה. התורה התירה כדי לומר עד כמה חשוב שיהיה עניין של שמחת יום טוב. זאת אומרת, מה שאסור לגמרי גם מלאכת אוכל נפש, מתירים בגלל מה שהתורה רוצה שיהיה שמחת יום טוב. עד כמה חשוב השמחת יום טוב, שגם דבר שהוא אסור, התירו אותו ושהתירו, התירו באופן גורף. ומכיוון שהערת המועדים מהירה בכל יום, אז כשם ששמחת יום טוב זה דבר כזה עיקרי, שהתירו גם דבר שהיה בכלל האיסור, מלאכת אוכל נפש, מובן שאת שמחת יום טוב צריך להמשיך בכל השנה כולה, להרגיש את שמחת יום טוב, לא רק בשעת קיום המצווה, אלא גם בשעה שאדם נמצא במשך כל היום, כמו ביום טוב, שהשמחה היא כל היום, שמחת המועדים צריכה להיות כל השנה, לא רק בזמן של המצווה, שמחת מצווה, אלא בכל היום כולו.